שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום הייתי בסנוקר. שיחקתי שם סנוקר. היה שם שולחן סנוקר ואני רחנתי מעליו אוחז במוט וחבטתי בכדורים שונים. גם זה שולחן סנוקר, אבל זה קטן יותר. אני שיחקתי על שולחן יותר גדול בתל אביב. והתחלתי לשחק ולבוש בבגדים שאני לבוש כעת, ואז היה לי חם מדי, אז הורדתי את החולצה הזאת, המשכתי לשחק, ואז נהיה לי קר מדי, אז באתי ללבוש שוב את החולצה, ואז לבשתי ונהיה לי חם מדי, ואז הורדתי ונהיה לי קר מדי, ובסוף אמרתי אני, זה היה במצב הנקודות, חבר שלי הוביל עליי 4-1, ואז אני אמרתי אני יכול לעשות ככה, אני אשחק ככה חצי חצי, ואז יש לי שליטה בטמפרטורה. אם טיפה קר אני אעשה ככה, אם טיפה חם אני אעשה ככה, אם ממש קר אני אעשה ככה, ואז ממצב של 4-1 ניצחתי 4 פעמים רצוף וניצחתי אותו 5-4 בסיכום הכללי. ניצחתי אותו 5-4, בדרך כלל הוא מנצח אותי. אולי היה לו קר. אחרי זה יצאנו מהסנוקר ופתאום באו אליי שני ילדים, הם רצו להצטלם איתי, אז הצטלמתי איתם, ואחרי כמה דקות עברתי ליד ראי ואז ראיתי שיש לי פה כזה, אז עשיתי ככה. אז אמרתי, איזה זין, אני הצטלמתי עם הנערים הללו שהיה לי את הזה, וגם הזקן לא מסודר, אני לא אוהב להצטלם ככה עם... קר לי, יש פה מתג, אני אלחץ על המתג.